בוקר טוב. ב-48 דרכים התורה נקנית. 48 דברים. דברים, כל דבר הוא דבר בפני עצמו. לא חייב את כולם. כל דבר זה לא כמו מעלות שכונה ושל מלכות, שעוד שאתה מגיע לפסקה. אתה תמיד תלמיד. וזה הדבר הראשון בתלמוד. תלמוד, הכוונה, לא יעזור כלום, צריך לשבת ללמוד. זה תנאי בסיסי, ותמיד תהיה תלמיד חכם, לא משנה כמה אתה גדול. מה הכוונה תלמוד? הכוונה שזה לא דבר שאפשר ללמוד מספרים, צריך רב, וצריך... וכשאדם לומד, זה לא שהוא מרצה, הוא תמיד לומד, הוא תמיד, גם כשהוא מעביר שיעור, הוא לומד, לומד תוך כדי. וזה גם נותן לו ללמוד בענווה, ללמוד מאחרים. משהו חדש ומאוד מיוחד לתורה, שהוא תמיד בגדר תמיד. ועכשיו, כשאנחנו אומרים שהמעלה, הדרך הראשונה, לקנות, הדבר הראשון לקנות תורה, זה תלמוד, אז אומר יעבד, זה לא אומר שצריך הכנה, זה לא יושבים ולומדים. צריך הכנה ללימוד, והוא אומר חמישה דברים. א', לסגל לעצמו את התכונה של בורסית, שזה חשוב לו. כשאומרים לך מידע, והמידע הזה הוא, אתה יודע שזה החיים שלך, אתה יודע שעכשיו מישהו נותן לך... לא תדע איך לפעול. אם ככה אתה מתייחס לתורה, שכל מילה חשובה, חייבים לזכור, חייבים לקלוט, אז זה דריכות אחרת. זה נקרא תלמוד. שני, אתה צריך לדעת שאתה צריך להיות תלמיד חכם. הכוונה שאתה לא תשמע הכל, וזה לא איזשהו חומר, זה משהו שדבר שבעל פה, שמתפתח, שדבר מתוך דבר. שלישית, אתה צריך לנסות לחדש. מסתרות מקני שלא תראה את הכלל רביעית. לא רק להתפלל, אלא לבדוק את עצמו. וחמישית, וזה הפסגה של הדבר, שמחה. סעס אנוכי על אמרתך. בגילו ברדה. אנחנו מבינים שכשנכנסים לזמן, צריך לסגל את הדברים האלה. עכשיו אני מקבל תדרוכים, אני הולך לקבל דברים חשובים, ואני צריך להפנים. הדברים האלה, ולהתפלל, ולהתפלל, כלומר, מתוך הכנעה, זה הכוונה התלמוד, ולהמשיך הלאה, ולהגיע לשמחה. ברגע שאדם כך ניגש לתלמוד, אז הוא באמת תלמיד חכם, אז באמת, היחס שלו לכל מה שהוא לומד, יהיה אחר. אנחנו תמיד אוהבים את הדברים של הראש שיבה של אש התורה, שהוא הוציא ספר, והוא מציין עוד חמש תכונות שחייבים לסגל לפני, כשאומרים את המילה תלמוד, איך לומדים? מה פירוש לשבת ללמוד? אז לשבת ללמוד, המילת תלמיד חכם, זה שיש קביעות, קביעות שמחזירים את המושג שנקרא ביטול תורה. מחזירים את המושג שנקרא, אתה הורג זמן. אתה מתאבד במנות קטנות, וזה נורא. אתה פשוט הורג את הדבר הכי יקר, כמה שווה לך שעה. וזה הרבה פעמים אנחנו מדברים על זה, שאדם יכול, ולפעמים הכרח לא יגונה, אבל לפעמים זה פתטי. הוא מבזבז זמן על איזושהי עבודה קטנה ומרוויח מינימום. והשעה שלו, אתם הייטקיסטים הכי רציניים, השעה שלכם שווה המון, המון, המון. והזמן שלכם יקר, וזה הבסיס של תלמוד, של קביעות, ושמייקר את הזמן. דבר השני, שזה נקודה אחרת, המשכיות. המשכיות הכוונה, שגם כשיש לך את הקביעות, אתה עושה את זה ברצף. מה שאמרו, עדיף שעה של לימוד רצוף
בלי שום הפרעה, אין שום טלפון, המדינה יכולה, לא יודע מה, אתה עכשיו שקוע בשעה הזאת, יעימה, מצד שני. זה עדיף משעתיים עם בערך, כי אז הלימוד לא רצוף, זה לא עצמתי. הוא, 40 פרקפון נותן הצעה, כך גם רבע שעה. זאת אומרת, הרבע שעה, אני לא עושה כלום, לא שייך לצורות, אני מרתון. אני בונה בלוקים של ריכוז, שאני מקדש של כל המחשבות שלי, למפוקס מאוד, למשהו ספציפי, לתורה, לסוגיה בתורה, וזה משפס, זה שלב, זה תנאי, ושלב ברכישת המושג להיות תמיד חכם. המושג הראשון שנקרא תלמוד. הדבר השלישי, עקביות. עקביות, בכוונה, לא רק שאתה מנצל כל רגע, לא רק שזה רצף, אלא גם אתה עקבי. עקבי, בכוונה, אתה יש לך דברים שאתה עקבי בהם, שזה לא יום ככה ויום, יש לך סדרים קבועים, והעקביות פה היא בונה את הסדר. נקודה רביעית, מחזוריות, שינון וחזרות, שזה לא שאתה מוחק את מה, מה שלמדת, וזה לא ששלום ולהתראות אי פעם, אלא אתה על זה, ואתה, יש לך מחזוריות בלימוד, יש לך שינון, יש לך הספיקים, יש לך, ויש לך טבלת חזרות, ויש לך, ואתה יודע כשאתה רואה את, את הדף הזה, שזה לא פעם אחרונה, הדרן עליו, בעזרת השם, ומתוך ארבעת הדברים האלה, בעזרת השם, ניכנס לעולם החמוד, לשאיפה הגדולה להיות תלמידי חכמים, בעזרת השם, שיש זמן טוב ובוקר טוב.